כמה רחב מרחב התמרון המדיני שלנו, ואיתנו כאן בעניין הזה חבר כנסת סגן השר צחי הנגבי, סגן שר החוץ, ואלוף משנה במילואים פנינה שרביט ברוך, לשעבר ראש מחלקת הדין הבינלאומי, והיום חוקרת בכירה במכון למחקרי ביטחון לאומי. שלום לך. שלום. יום שני למבצע, למעלה מ-450 תקיפות של צה"ל, עד זאת שיכולה להסביר מה מותר ומה אסור בתקופה שבה כל העולם צופה בנו, בהנחה שישראל לא רוצה להיגרר לבית הדין הבינלאומי, וזה אתגר לא פשוט כשחמאס יורה מתוך אוכלוסייה אזרחית כמו שאנחנו שומעים. נכון. העקרונות של דיני המלחמה הם יחסית פשוטים. יש עיקרון, היישום קצת יותר מסובך, כן? אבל העיקרון הראשון, העיקרון ההבחנה, זאת אומרת שמותר לנו לכוון התקפות לעבר מה שנקרא מטרה צבאית, אסור לעבר אזרחים ואובייקטים אזרחים. אבל מה נכלל במסגרת מטרה צבאית? אז זה כמובן הדברים הצבאיים מובהקים, אבל גם תשתיות שמשמשות לפעילות צבאית, אם יורים ממקום, אם מאחסנים נשק באיזשהו מקום, אז גם מבנה אזרחי, אפילו מסגד, יכול להיות מטרה צבאית אם הוא משמש לפעילות צבאית. כן. כל עוד הוא לא משמש לפעילות כזאת ואין יתרון צבאי מן ההתקפה, אז אי אפשר להתקיף, אסור לכוון לשם התקפה. לסיום, פנינה שרביט ברוך, ראינו את אחרי עופרת יצוקה והמרמרה, כתבי אישום נגד בכירים בצה"ל ושרי ממשלה, מה הסיכוי שניתקל בזה גם הפעם לדעתך? תראה, צריך להפריד בין כתבי אישום וניסיונות להתניע כתבי אישום לבין הליכים של ממש. או גם לא ראינו כתבי אישום, ראינו יוזמות, בעיקר של תובעים פרטיים, שניסו לגרום לכתבי אישום להיות מוגשים. לא הוגשו כתבי אישום, לא היו שום הליכים. הכתבי אישום בפשעי מלחמה מיועדים, אנחנו יודעים שבכירים, אבל קשה להם, היה להם קשה קצת להסתובב בחו"ל. אז היה בהתחלה איזשהו ניסיון, זה בעיקר במקומות בהם פרטים יכולים ליזום הליכים, ברוב המקומות תוקנו החוקים. אני לא אומרת שהחשש לא קיים, אני אומרת בין זה לבין להגיע לכתב אישום, ודאי להרשעה, אנחנו מדברים על מקרים בהם יש פשעי מלחמה בהיקף נרחב, אלה התיקים הקיימים, לא על סוג הפעולות שלנו, יש לנו טענות טובות מאוד, זה בעיקר יכול להוות איזשהו טרטור שיכול להיות לא נוח, לא נעים, אבל לא צריך להיבהל כל כך מההיבט הזה, לפחות בכל מה שקשור לפעילות לחימתית מהסוג שאנחנו מנהלים כרגע. אני חושבת שזה בעיקר איום שנועד לגרום לנו לחשש. כל עוד אנחנו מכבדים את החוקים ואנחנו פועלים במסגרת הדין, ואלה הפקודות ואלה הנהלים, וככה צה"ל מתנהל, זה לא חשש אמיתי בעיניי. יפה, פנינה שרביט, תודה רבה לך.